זה וידאו שאני עושה בשביל רוני. רוני, הוידאו הזה הוא בשבילך. זה אחד המקומות הכי יפים שראיתי שקשור לתרבות הערבית. זה מדרסה מהמאה ה-14, שפשוט עשויה פה כל בעבודת יד. משהו פשוט מדהים, אני חייב להראות לך. זה פשוט, אני ואתה חייבים יום אחד לבוא לפה, לטייל ביחד, לראות את המקום הזה. הכל פה עשוי מעבודת יד, כל מה שרואים פה זה עבודת יד. יש פה מיליונים של שעות עבודה של כל מיני בעלי מקצוע. זה פשוט לא יאמן. גם המצלמה עם התקופה הממלוכית נשארה, שרדה את כל התקופות. הדלת מדהימה, מעץ אלון, ארז הלבנון, משהו יוצא מהכלל. נראה אם יום אחד נוכל ביחד לבוא לראות את המקום הזה. פשוט לא יאמן. ואנשים פה במרוקו מאוד מאוד נחמדים, מאוד מפתיע.